אשר מהמין הגהו, כשנפגושים להיש ידיעת ליד, ובזה מדגישים גם כן החילוק בין הידיים ידי עשיו לידי בני ישראל, אשר ידי עשיו הרי זה כושר במלחומס ובחבלונות ובהזק וקייצי בזה, מה שאין כן כשבני ישראל נפגושים, הרי זה משיטים יד אחד ליד ראיהו, ולהרס על ידי זה שהם מסחדים יוחד,